בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. ויאמר אלוהים יהי אור, ויהי אור. וירא אלוהים את האור כי טוב, ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך. ויקרא אלוהים לאור יום, ולחושך קרא לילה. ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. ויאמר אלוהים יהי רקיע בתוך המים, ויהי מבדיל בין מים למים. ויעש אלוהים את הרקיע, ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע ובין המים אשר מעל לרקיע. ויהי כן. ויקרא אלוהים לרקיע שמיים, ויהי ערב ויהי בוקר יום שני. ויאמר אלוהים יקבעו המים מתחת השמיים אל מקום אחד, ותראה היבשה. ויהי כן. ויקרא אלוהים ליבשה ארץ, ולמקווה המים קרא ימים. וירא אלוהים כי טוב. ויאמר אלוהים תדשא הארץ דשא, עשב מזריע זרע, עץ פרי עושה פרי למינו אשר זרעו בו על הארץ. ויהי כן. ותוצא הארץ דשא, עשב מזריע זרע למיניהו, ועץ עושה פרי אשר זרעו בו למיניהו. וירא אלוהים כי טוב. ויהי ערב ויהי בוקר יום שלישי. ויאמר אלוהים יהי מאורות ברקיעי השמיים, להבדיל בין היום ובין הלילה, והיו לאותות ולמועדים ולימים ושנים. והיו לי מאורות ברקיעי השמיים להאיר על הארץ. ויהי כן. ויעשה אלוהים את שני המאורות הגדולים, את המאור הגדול לממשלת היום, ואת המאור הקטון לממשלת הלילה, ואת הכוכבים. ויתן אותם אלוהים ברקיעי השמיים להאיר על הארץ, למשול ביום ובלילה, ולהבדיל בין האור ובין החושך. וירא אלוהים כי טוב. ויהי ערב ויהי בוקר יום רביעי. ויאמר אלוהים ישרצו המים שרץ נפש חיה, ועופף על הארץ על פני רקיע השמיים. ויברא אלוהים את התנינים הגדולים ואת כל נפש החיה הרומסת אשר שרצו המים למיניהם, ואת כל עוף כנף למיניהו. וירא אלוהים כי טוב. ויברך אותם אלוהים לאמור, פרו ורבו ומילאו את המים בימים, והעוף ירב בארץ. ויהי ערב ויהי בוקר יום חמישי. ויאמר אלוהים תוצא הארץ נפש חיה למינה, בהמה ורמס וחית ארץ למינה. ויהי כן. ויעש אלוהים את חיית הארץ למינה, ואת הבהמה למינה, ואת כל רמס האדמה למיניהו. וירא אלוהים כי טוב. ויאמר אלוהים נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, וירדו בדגת הים ובעוף השמיים ובבהמה ובכל הארץ ובכל הרמס הרומס על הארץ. ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. ויברך אותם אלוהים. ויאמר להם אלוהים פרו ורבו ומילאו את הארץ וכבשוה
ורדו בדגת הים ובעוף השמיים ובכל חיה הרומסת על הארץ. ויאמר אלוהים, הנה נתתי לכם את כל עשב זורעי הזרע אשר על פני כל הארץ, ואת כל העץ אשר בו פרי עץ זורעי הזרע, לכם יהיה לאוכלם, ולכל חיית הארץ, ולכל עוף השמיים, ולכל רומס על הארץ אשר בו נפש חיה, את כל ירק עשב לאוכלה. ויהי כן. וירא אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. ויהי ערב ויהי בוקר יום השישי. ויחוללו השמיים והארץ וכל צבאם. ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם ביום עשות אדוני אלוהים ארץ ושמיים, וכל שיח השדה טרם יהיה בארץ, וכל עשב השדה טרם יצמח, כי לא המטיר אדוני אלוהים על הארץ, ואדם אין לעבוד את האדמה, ויעלה מן הארץ וישקע את כל פני האדמה. וייצר אדוני אלוהים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. וייטע אדוני אלוהים גן בעדן מקדם, וישם שם את האדם אשר יצר, ויצמח אדוני אלוהים מן האדמה כל עץ נחמד מראה וטוב למאכל, ועץ החיים מתוך הגן, ועץ הדעת טוב ורע, ונהר יוצא מעדן להשקות את הגן, ומשם ייפרד, והיה ל4 ראשים. שמא אחד פישון הוא הסובב את כל ארץ החבילה אשר שם הזהב, וזהב הארץ ההיא טוב, שם בדולח ואבן השוהם. ושם הנהר השני גיחון, הוא הסובב את כל ארץ כוש. ושם הנהר השלישי דקל, הוא ההולך קדמת אשור. והנהר הרביעי הוא פרת. ויקח אדוני אלוהים את האדם ויניחהו בגן עדן לעובדה ולשומרה. ויצב אדוני אלוהים על האדם לאמור, מכל עץ הגן אכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, כי ביום אכולך ממנו מות תמות. ויאמר אדוני אלוהים, לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. וייצר אדוני אלוהים מן האדמה כל חיית השדה ואת כל עוף השמיים, ויבא אל האדם לראות מה יקרא לו, וכל אשר יקרא לו האדם נפש חיה הוא שמו. ויקרא האדם שמות לכל הבהמה ולעוף השמיים ולכל חיית השדה, ולאדם לא מצא עזר כנגדו. ויפל אדוני אלוהים תרדמה על האדם וישן, ויקח אחת מצלעותיו ויסגור בשר תחתינה. ויבן אדוני אלוהים את הצלע אשר לקח מן האדם לאישה, ויביאה אל האדם. ויאמר האדם, זאת הפעם
עצם מעצמי ובשר מבשרי, לזאת יקרא אישה, כי מאיש לוקחה זאת. על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו, והיו לבשר אחד, ויהיו שניהם ערומים, האדם ואשתו, ולא יתבוששו. והנחש היה ערום מכל חיית השדה אשר עשה אדוני אלוהים, ויאמר לאישה, אף כי אמר אלוהים, לא תאכלו מכל עץ הגן. ותאמר האישה אל הנחש, מפרי עץ הגן נאכל, ומפרי העץ אשר בתוך הגן אמר אלוהים, לא תאכלו ממנו ולא תיגעו בו פן תמותון. ויאמר הנחש אל האישה, לא מות תמותון, כי יודע אלוהים כי ביום אכולכם ממנו ונפקחו עיניכם, והייתם כאלוהים יודע טוב ורע. ותראה האישה כי טוב העץ למאכל, וכי תאווה לעיניים, ונחמד העץ להשכיל. ותיקח מפריו ותאכל, ותיתן גם לאישה עמה, ויאכל. ותפקחנה עיני שניהם, וידעו כי עירומים הם, ויתפרו עלי תאנה, ויעשו להם חגורות. וישמעו את כל אדוני אלוהים מתהלך בגן לרוח היום, ויתחבא האדם ואשתו מפני אדוני אלוהים בתוך עץ הגן. ויקרא אדוני אלוהים אל האדם, ויאמר לו אייכה. ויאמר את קולך שמעתי בגן, וירא כי ירום אנוכי, ויחווה. ויאמר מי יגיד לך כי ירום אתה, אמן העץ אשר ציוויתיך לבלתי אכול ממנו אכלת. ויאמר האדם, האישה אשר נתת עמדי, היא נתנה לי מן העץ ואוכל. ויאמר אדוני אלוהים לאישה, מה זאת עשיתי? ותאמר האישה, הנחש השיעני ואוכל. ויאמר אדוני אלוהים אל הנחש, כי עשית זאת, ארור אתה מכל הבהמה ומכל חיית השדה, על גחונך תלך, ועפר תאכל כל ימי חייך. והיבה אשית בינך ובין האישה, ובין זרעך ובין זרעה, הוא ישופך ראש, ואתה תשופנו עקב. אל האישה אמר, ארבע צפונך ועירונך, בעת שבט לדיבנים, ואל אישך תשוקתך, והוא ימשול בך. ולאדם אמר, כי שמעת לכל אשתך, ותאכל מן העץ אשר ציוויתיך לאמור, לא תאכל ממנו, ארורה האדמה בעבורך, בעצבון תאכלנה כל ימי חייך. בקוץ ודרדר תצמיח לך, ואכלת את עץ השדה. בזיעת אפיך תאכל לחם, עד שובך אל האדמה, כי ממנה לוקחת, כי עפר אתה ואל עפר תשוב. ויקרא האדם שם אשתו חווה, כי הייתה אם כל חי. ויעש אדוני אלוהים לאדם ולאשתו כותנות עור וילבישם. ויאמר אדוני אלוהים, הן האדם היה כאחד ממנו לדעת טוב ורע, ואתה פן ישלח ידו ולקח גם מעץ החיים ואכל וחי לעולם. וישלחהו אדוני אלוהים מגן עדן לעבוד את האדמה אשר לוקח משם, ויגרש את האדם וישכן מקדם לגן עדן את הקרובים ואת להט החרב המתהפכת לשמור את דרך עץ החיים.
והאדם ידע את חווה אשתו, ותבטלת את קין, ותאמר קניתי איש את אדוני, ותוסף ללדת את אחיו את הבל, ויהי הבל רועה צאן, וקין היה עובד אדמה. ויהי מקץ ימים ויבא קין מפרי האדמה מנחה לאדוני, והבל הביא גם הוא מבכורות צאנו ומחלביהן, וישע אדוני אל הבל ואל מנחתו ואל קין ואל מנחתו לא שעה, ויחר לקין מאוד ויפלו פניו. ויאמר אדוני אל קין, למה חרה לך ולמה נפלו פניך? הלא אם תטיב שאת ואם לא תטיב לפתח חטאת רובץ, ואליך תשוקתו ואתה תמשול בו. ויאמר קין אל הבל אחיו, ויהי בהיותם בשדה, ויקום קין אל הבל אחיו ויהרגהו. ויאמר אדוני אל קין, הבל אחיך, ויאמר לא ידעתי, השומר אחי אנוכי? ויאמר מה עשית? כל דמי אחיך צועקים אלי מן האדמה, ואתה ארור אתה מן האדמה אשר פצת את פיה לקחת את דמי אחיך מידיך, כי תעבוד את האדמה, לא תוספת את כוחה לך, נע ונד תהיה בארץ. ויאמר קין אל אדוני, גדול עווני מנשוא, הן גירשת אותי היום מעל פני האדמה, ומפניך אסתר, והייתי נע ונד בארץ, והיה כל מוציאי יהרגני. ויאמר לו אדוני, לכן כל הורג קין שבעתיים יוקם. וישם אדוני לקיינות לבלתי הכות אותו כל מוצאו. ויצא קין מלפני אדוני וישב בארץ צנות קדמת עדן. וידע קין את אשתו ותלד את חנוך, ויהי בונה עיר, ויקרא שם העיר כשם בנו חנוך. ויוולד לחנוך את ירד, וירד ילד את מחויאל, ומחויאל ילד את מתושאל, ומתושאל ילד את למך. ויקח לו למך שתי נשים, שמה אחת אדם ושמה שנית צילם. ותלד עדה את יבל, הוא היה אבי יושב אוהל ומקניהם, ושם אחיו יובל, הוא היה אבי כל תופס כינור ועוגב. וצילה גם היא ילדה את תובל קין, לא תש כל חורש נחושת וברזל, ואחות תובל קין נעמה. ויאמר למך לנשה ודה, וצילה שמען קולי נשל למך אזן נעים רתי, כי שרקתי לפיצי וילד לחבורתי. כי שבעתיים יוקם קין ולמך 77. וידע אדם עוד את אשתו ותלד בן, ותקרא את שמו שת, כי שת לי אלוהים זרע אחר תחת הבל, כי הרגו קין. ולשת גם הוא יולד בן, ויקרא את שמו אנוש, אז אוכל לקרוא בשם אדוני. זה ספר תולדות אדם ביום, ברוא אלוהים אדם בדמות אלוהים עשה אותו, זכר ונקבה ברעם, ויברך אותם, ויקרא את שמם אדם ביום יברעם. ויחי אדם 30 ומעט שנה, ויולד בדמותו כצלמו, ויקרא את שמו שת.
ויהיו ימי אדם אחרי הולידו את שת 800 שנה, ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי האדם אשר חי 900 שנה ו30 שנה וימות. ויחי שת 5 שנים ומעט שנה ויולד את אנוש. ויחי שת אחרי הולידו את אנוש 7 שנים ו800 שנה ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי שת 12 שנה ו900 שנה וימות. ויחי אנוש 90 שנה ויולד את קנען. ויחי אנוש אחרי הולידו את קנען 15 שנה ו800 שנה ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי אנוש 5 שנים ו900 שנה וימות. ויחי קנען 70 שנה ויולד את מהללאל. ויחי קנען אחרי הולידו את מהללאל 40 שנה ו800 שנה ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי קנען 10 שנים ו900 שנה וימות. ויחי מהללאל 5 שנים ו60 שנה ויולד את ירד. ויחי מהללאל אחרי הולידו את ירד 30 שנה ו800 שנה ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי מהללאל 95 שנה ו800 שנה וימות. ויחי ירד 260 שנה ומעט שנה ויולד את חנוך. ויחי ירד אחרי הולידו את חנוך 800 שנה ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי ירד 260 שנה ו900 שנה וימות. ויחי חנוך 65 שנה ויולד את מתושלח. ויתהלך חנוך את האלוהים אחרי הולידו את מתושלח 300 שנה ויולד בנים ובנות. ויהי כל ימי חנוך 65 שנה ו300 שנה ויתהלך חנוך את האלוהים ואיננו כי לקח אותו אלוהים. ויחי מתושלח 87 שנה ומעט שנה ויולד את למך. ויחי מתושלח אחרי הולידו את למך 280 שנה ו700 שנה ויולד בנים ובנות. ויהיו כל ימי מתושלח 69 שנה ו900 שנה וימות. ויחי למך 208 שנה ומעט שנה ויולד בן. ויקרא את שמו נוח לאמור זה ינחמנו ממעשינו ומעצבון ידינו מן האדמה אשר הררה אדוני. ויחי למך אחרי הולידו את נוח 95 שנה ו500 שנה ויולד בנים ובנות. ויהי כל ימי למך 77 שנה ו700 שנה וימות. ויהי נוח בן 500 שנה ויולד נוח את שם, את חם ואת יפת. ויהי כי החל האדם לרוב על פני האדמה ובנות יולדו להם. ויראו בני האלוהים את בנות האדם כטובות הנה ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. ויאמר אדוני לא ידון רוחי באדם לעולם בשגם ובשר והיו ימיו 120 שנה. הנפילים היו בארץ בימים ההם וגם אחרי כן אשר יבואו בני האלוהים
אל בנות האדם וילדו להם, הם הגיבורים אשר מעולם אנשי השם. וירא אדוני כי רב ברא את האדם בארץ, וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום. וינחם אדוני כי עשה את האדם בארץ, ויתעצב אל ליבו. ויאמר אדוני אמחה את האדם אשר בראתי מעל פני האדמה, מאדם עד בהמה עד רמס ועד עוף השמיים, כי ניחמתי כי עשיתי. ונוח מצא חן בעיני אדוני.